קומונה י"ב. בן גוריון 26. 1, 2, 3, 4 קומות, עולה עד לדירה ומקללת מדרגות. יא בכייני! חולמת בלילות על מעלית, תנו לי דקה לנשום ואז תראו קומונה קטלנית. היי! מה הולך ומה העניינים? קומונה של בנות, אין פה בנים, אני מעמיד אסירים. תראו שאין חשש להתלבש, החיים יפים בבן גוריון 26. הדגים אולי מתים, אז בוא נכיר את הרוצחות. היה להם פה ברצינית מהקאות, השחצים בערימות נגד האלצהיימר של נטע. מעניין אם איריס ישנה או שאולי מתה. טל עוד לא הבינה שהיא לא בגולן, תאיר פרקה את הכתפת, קצת נטשה את כולן. ולא נשכח את רב שלי גלוטני בגלילה, נרצוק מקורה לפת וזה הפך למחלה. חברים שלא אהב נחש, אתם יודעים אחלה שירות עם תש, עליכם לסמוך כל הזמן חדש. קומונה בת זונה בבן גוריון 26 חודש. חברים שלא אהב נחש, אתם יודעים אחלה שירות עם תש, עליכם לסמוך כל הזמן חדש. קומונה בת זונה בבן גוריון 26 חודש. ובסוף כל יום ארוך של עבודה חוזרות ממנצ'סות את כל הדירה, תקציב שמנת תלונות, מעמיסה בקניות, חיות על החזרים נושמות ומסניפות קבלות. במקלט של הבניין יש את אשת אח בראש, קצת לחרבות ברזל, חוטי איזה ראש. ואם ביקרתם פה חייכו יפה עושים לכם תמונה, שוב נרדמתי עם מרבי כפיות על הספה. חברים שלא אהב נחש, אתם יודעים אחלה שירות עם תש, עליכם לסמוך כל הזמן חדש. קומונה בת זונה בבן גוריון 26 חודש. חברים שלא אהב נחש, אתם יודעים אחלה שירות עם תש, עליכם לסמוך כל הזמן חדש. קומונה בת זונה בבן גוריון 26 חודש. ואיתנו יש עוד 4 קומונות בעיר הזאת, הנה רגע נעבור על הנפשות הפועלות. קומונה 12 פתחו במלחמה עם חזון לוונדליזם, הם עברו דירה דירה. 5 הצהובות הן יודעות להתחנף, אובססיביות לאולגה, אחרים לנפנף. אולגה 35 ילדות חמודות רוששו את עמיחי מרוב כל המוניות. קומונה 78 אחרונים וחביבים, דירה ממש מובה בדיוק כמו הדיירים. אז עכשיו שהכרנו את השאר בבהירות, פשוט מאוד לראות שאין כאן שום תחרות. היחידות בעמותה שמסיימות הרכב מלא, מדובר ב7 נסיכות עם רף מעולה. אם תרצו להיות כאן ואתם תרצו כמו החשמל בדירה, פשוט תקפצו. נו, מי הדליק המייבש? ביי, אני הולכת להדליק שוב.